שלום וברכה, שוב אנחנו נפגשים, פרשת מצורע. בעצם גם תזריע וגם מצורע מדברים על העניין של הצרת, צרת הבגד, צרת הבית, אין לנו את זה היום. הבן אדם, לכאורה הוא לא מקושר לפרשיות האלה. אבל מגלים לנו חז"ל, שהצרת באה, על מה? על לשון הרע. החפץ חיים, הוא כתב ספר, הוא כתב הרבה ספרים, הספר הכי חזק שלו זה משנה ברורה, זה לא חפץ חיים. משנה ברורה הוא עמוק, לומדים אותו בישיבות, בכוללים. אבל איך קוראים לו? חפץ חיים. למה? הספר הזה הפך את העולם בעניין של הדיבור. בהקדמה שלו הוא כותב, אני לא יודע אם להוציא את הספר הזה או לא. למה? כי מי שקורא, הוא אומר לכאורה, אסור לדבר, הכל אסור, אז בואו נעשה תעני דיבור, ונגמור את הסיפור, אז לא נוכל לדבר בכלל. אז הוא כותב, החפץ חיים בהקדמה, מוטב שיהיו שוגגים ולא יהיו מזידים, ככה חשבתי, אמרתי, עדיף לא להוציא את הספר. אחר כך אמרתי, איך יכול להיות? מוטב שיהיו שוגגים ולא מזידים, זה נאמר על איסור דרבנן. בן אדם, עכשיו הוא רוקד באמצע השבת, הוא עושה אוכל כפיים. מוטב שיהיו שוגגים. אבל בדבר של דאורייתא, צריך להוכיח. לכן החפץ חיים כותב בהקדמה, אמרתי, אני כותב את זה, שמה? שגם אם אדם ידע את ההלכה, והוא ידבר לשון הרע, וזה, הוא ירגיש משהו בלב, אולי זה לשון הרע, זה כבר טוב. למה? אומר, הוא כבר לא עושה את זה כאילו זה מותר. עצם זה שאדם מרגיש איזה צביטה בלב, וואי, אולי זה לשון הרע, זה כבר מספיק. אחד הדברים שכותב החפץ חיים בספר שלו, זה בעצם כלל כדי להגיע למצב שהוא בכלל לא יגיע ללשון הרע. הרי יש הרבה הלכות בלשון הרע, המון הלכות, לתועלת, לא לתועלת, והפתלתה וכל מיני. אבל יש משהו שאם אדם לוקח את זה, הוא לא מגיע בכלל לספר חפץ חיים. החפץ חיים בעצמו כותב את זה. מה זה? אומר אדם שדן לכף זכות, שברגע שאדם רואה משהו, והוא מרגיל את הראש שלו, את המוח, לדון לכף זכות, באותו רגע הוא כבר לא מדבר לשון הרע. הלשון הרע מתחיל כי אנחנו, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ביקורתיים. זה מידה טובה, כדי שאדם לא יעשה כל דבר ככה בלי לחשוב, או לא יתחבר לכל אחד. אבל הביקורת הזאת צריכה להיות באופן של לחוש, לחשוש, אבל לא, זהו, הוא כזה. ראית מישהו שהוא, החלטת, זה כעסן, זה בתחן, זה, ככה אנחנו נותנים סטיגמות, גם אפילו לילדים שלנו. הילד הזה היפראקטיבי, הילד הזה הוא כזה, רגע, חכה, למה אתה שם עליו תווית? אנחנו אוהבים לשים תוויות לכל אחד, זה עולה 50 שקל, זה עולה 100 שקל, זה עולה, אסור לנו להיות כאלה. אנחנו צריכים, ראית משהו? לחשוש צריך, אבל לא להחליט שזה ככה. לדון לכף זכות, וזה על ידי שאדם מרגיל את עצמו. באמת אדם יכול לעשות את זה בתור משחק, אפילו עם הילדים שלו, אפילו עם עצמו. אני מגיע, אומר לילדים, תגידו, אם יש מניין 10 אנשים בבית הכנסת, ויש בדיוק 10 חומשים, רק 10 חומשים. בא אחד, לקח 2 חומשים. מגיעים אנשים, אין להם חומש. מה הייתם אומרים עליו? ישר, חוצפה? למה? שהבאת? למה הוא לוקח 2 חומשים? ואז אני אומר להם, תנסו לדון אותו לכף זכות. מה אתם אומרים? הם מנסים לחשוב. אתה רואה, הילדים, כל אחד אומר משהו, אבא, אולי זה באמת, כתוב על זה חומש ויקרא, אבל באמת בפנים זה חומש בראשית. הוא פתח, לא רצה שיתבלבלו, אז הוא לקח גם את זה, כדי שאנשים אחרים לא יתבלבלו. השני אומר, אולי בדיוק חסר בפרשה איזה 2-3 עמודים בתוך הספר, אז הוא לקח את זה כדי שמישהו אחר לא יתבלבל. וכל מיני אפשרויות, ברגע שאדם מרגיל את המחשבה, לחשוב טוב על השני, אז הוא ממילא הוא לא מדבר לשון הרע. כמה זה חשוב, נסיים באיזה משל. אומר לך, היו 2 שכנות מאוד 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 אוהבות אחת את השנייה. מאוד, כמו אחיות. השכנה למטה, היא גם רצתה להיות בחבורה הזאת. מקומה ראשונה רצתה גם להיות איתם כמו אחות, אבל היא לא הצליחה. אז היא מנסה ומנסה ולא הולך. הן ממש אחיות. החליטה, אז אני לא חברה שלהם ממש כמו שאני רוצה, אני עכשיו אנסה לחבל ביניהם, שהם לא יהיו חברות. היא בתת מודע, כן? היא לא, כאילו לשם שמיים. ואז היא מנסה, והיא אומרת, את יודעת, היא אמרה עלייך ככה, והיא מדברת לשון הרע ופה, וכל אחת הייתה אומרת עליה, מה פתאום? היא כמו אחותי, היא תגיד עליי ככה, מה פתאום? והיא לא הצליחה לחבל ביניהם. עד כדי כך אותה אישה, השכנה שהיא רצתה לחבל, לעשות מריבה, היא נהייתה חולה. יום אחד הגיע אח שלה, שאח שלה הוא צלם.
אומר לה, מה קרה לך, מה יש? אז היא סיפרה, תראה, אני כבר לא יכולה, איזה שכנות יש לי, הן לא אוהבות אותי כמו שאני רוצה, וזה. הוא אמר לה, אני יכול לעשות ביניהם מריבה. אל תדאגי, אני עכשיו אעשה. 5,000 שקל, אני עושה את המריבה תוך שבועיים. תוך חודש, אני מסיים. איך? מה אכפת לך? הוא בא עם המצלמה שלו, לגינה. בגינה היו הילדים של שתי השכנות, ושכנה אחת בבית, ושכנה אחת בגינה. שתי האחיות, אוהבות אחת השנייה, כן? אחת שומרת על כל הילדים, והיא מדברת עם איזה חברה אחת ככה. באמצע שזה, אחד מהילדים נפל, אחד מהילדים של השכנה, של החברה, שלה, כמו האחות, נפל, וקיבל מכה, ובדיוק הם צחקו על משהו אחר. אבל הצלם תפס תמונה שהילד בוכה, ושתי החברות מדברות וצוחקות. הוא לקח את התמונה הזאת, כתב מאחורה, תמונה אחת שווה 1,000 הוכחות, 1,000 מילים. שם את זה בתיבת דואר של השכנה. השכנה ראתה את זה, היא אמרה, וואי, אולי השכנה למטה צודקת. תראה, היא מראה לבעלה, תראה, הבן שלנו בוכה, והן צוחקות, השכנה צוחקת. היא נכנס לה קצת משהו יצר הרע. יום אחד באיזה בר מצווה, עכשיו בצד השני, הבעלים יושבים בבר מצווה, ובעל אחד מנסה לחתוך את השניצל, הוא מסתבך, ובדיוק מאחורה, הבעל השני מדבר עם איזה מישהו צוחק. בא הצלם, צילם. מה רואים בתמונה? אחד שהוא לא מצליח לחתוך את השניצל, ושתיים צוחקים. כתב מאחורה, תמונה אחת שווה 1,000 מילים. שלח לשכנה השנייה. הם מאותו זמן כבר לא דיברו אחת עם השנייה. והיא הולכת במדרגות, היא בורחת. אומרת, תראה מה זה, זה משל. אבל תראה, זה להסתכל על התמונה בצורה לא נכונה. הרבה פעמים אנחנו רואים את התמונה, ראית? תראה, הוא צוחק, תראה, הוא אמר לי, הוא אמר עליי, הוא צחק עליי, הוא דיבר עליי. מה קרה? אני פעם אחת הלכתי באיזה מקום, חבר מאוד טוב, וכנראה לא ראיתי אותו, הוא היה בצד שני, והוא עשה לי שלום, ולא עשיתי לו שלום. פתאום אני רואה שהוא לא מדבר איתי, ובורח ממני. ככה, באתי לה, אמרתי לו, מה קרה? מה יש? מה יש? אתה לא אומר לי שלום? אני אפילו לא זכרתי, לא ראיתי. אמרתי לו, תמחה לי חצי שעה, אני אוהב אותך. עבד נביא, אנחנו בכולל, ואותו, תמחה לי, באמת שלא ראיתי אותך. מה, באמת לא ראית אותי? אני מאז מדבר עם אשתי עליך, ועל המשפחה, ועל הזה. כמה צריך זהירות? כמה צריך זהירות? אומר, לדון לקו זכות. יהי רצון שנזכה לדון אחד את השני לקו זכות. נזכה למשיח צדקנו במהרה בימינו, שבת שלום וברך כל טוב.